אני אתחיל את הסיפור מגיל 3.5. נולדתי בקיבוץ כיסופים. בגיל 3.5 החלטתי שהילדים בגן צריכים חופש. מצאתי חור בגדר והברחתי את הילדים דרך אותו חור בגדר למגינת ליבם של הגננות. ואני חושבת שהסיפור הזה רגע מאפיין את סיפור חיי, ולמעשה את העובדה שאנשים אנשים הוא דבר מאוד חשוב לי, ואני מסתכלת עליהם בצורה הוליסטית ושלמה. אני באופן מפתיע נמצאת 30 שנה באותו ארגון, במכבי שירותי בריאות, במגוון של תפקידי ניהול בכירים שונים, אבל התפקיד האחרון שלי הוא תפקיד של מנהלת הלמידה והפיתוח הארגוני. ואחד הדברים שאני שמתי לעצמי כמטרה זה למעשה למצוא את השילוב הזה בין ההשגה של המטרות, היעדים של הארגון, אבל בין ההסתכלות ההוליסטית השלמה על האנשים. לראות את מי שהם, את מה שהם, את הכישורים שלהם, ואיך הם מביאים את עצמם לידי ביטוי. בשנים האחרונות אנחנו למעשה שמים מיקוד על חוסן, ובנינו מודל שנקרא ממקום עבודה למקום הגשמה, שהמטרה שלו בתוך השינויים שהעולם הזה עובר, בתוך כל המהפכות, בתוך השינויים בשוק התעסוקה, בתוך השינוי של גורמי המוטיבציה של העובדים, ליצור איזשהו מקום שמאפשר לעובדים שלנו, סליחה, להתחזק, למצוא את המשאבים שלהם, למצוא את הכוחות שלהם, להתחבר לעצמם, ולמעשה לפתח את עצמם ולמצוא את אותו מקום של הגשמה. כשפיתחנו את המודל הזה היינו בשלהי הקורונה. התחלנו לזהות את השינויים שחלים. חלה איזושהי התעוררות בתודעה של האנשים, ברצון שלהם למקומות עבודה עם יותר משמעות, במקומות עבודה שמציעים להם התפתחות, ולמעשה בנינו את המודל שהוא בנוי על 4 צירים. ציר אחד של employability, ציר שני של leadership, ציר שלישי של purpose, וציר רביעי של well-being. ולמעשה באופן מאוד מפתיע, כי אנחנו בסוף ארגון, לא איזשהו מקום פרטי, אנחנו פועלים להעלאת החוסן של העובדים, להעלאת ה-wellness של העובדים. אנחנו גם יודעים את זה כי אנחנו מודדים את הדבר הזה, ולמעשה אני כמנהלת הלמידה והפיתוח ארגוני שמתי לי למול העיניים את המטרה לראות איך אני מחברת בין המטרות האלה של הארגון, אבל גורמת לעובדים להיות שבעי רצון, להיות מחוברים יותר לעצמם, להכיר את העוצמות והחוזקות שלהם, להכיר את מה שמפעיל אותם, לראות מה מחזק אותם בכלל באופן כללי, איפה הם מוצאים את אותו מקום שבו הם מחזקים את המשאבים שלהם, מוצאים את המשאבים שלהם בשביל להתמודד עם כל מה שבא בפתחנו. ולמעשה בכל אחד מהצירים פיתחנו עולמות שלמים שתומכים בתוך מה שאני אומרת. אז למעשה בהרצאה הקרובה אני אדבר על איך לוקחים ארגון של כ-17,000 עובדים שכירים ועצמאיים, וגורמים לו להיות עם חוסן יותר גבוה, עם תודעה יותר עמוקה, עם חיבור למשאבים העצמיים שלו, ועם הוכחות הלכה למעשה של שינוי אמיתי שקורה אצלם. ובהרצאה אני רגע אדבר על איך באמת לוקחים המונים ומניעים אותם לעשות את השינוי הזה, מה שלא תמיד קל. ומצד שני גם איך מתחילים להשפיע על הנהלה, שבסוף מה שחשוב לה זה היעדים האסטרטגיים שלה והיעדים שהיא רוצה להשיג, מתוך הבנה שככל שלעובד יהיה טוב יותר, ככל שנסתכל על העובד בצורה הוליסטית יותר, ככל שנבין מה גורם לשביעות הרצון שלו ומה גורם לו להיות מחובר יותר, אנחנו גם בסופו של דבר נשיג את המטרות של הארגון, ואלה הדברים שאני אדבר עליהם.